אחד. אכן. לא עבור מכבי חיפה, לביתי. הלוואי, הלוואי שישלחו אותי. אני אעשה את זה לא פחות טוב מי שעושה את זה היום. אני בטוח. מי עושה את זה היום? לא יודע. חבר שלך קרסן. נכון. הוא עושה את זה מצוין. לא, אני חושב שהוא עשה את זה עד היום. עד היום. לא, העבירו אליך את השרביט? לא, לא, אני צוחק. אני, יש לי הרבה דברים. פעם צחקתי, אתה יודע, עם ה... מקבלי החלטות, אז אמרו, אנחנו מעדיפים שתמשיך לקנות מאיתנו רחבים. אז בגלל זה אנחנו לא מקדמים אותך לתפקיד הזה. אבירם מויאל, כאן על הביצוע הטכני, באולפני רדיו חיפה, ויוני יניס על ההפקה. ואנחנו נהיה אתכם עד השעה 6, וגם הערב אנחנו גם נהיה גם פריצות שידור, ממשחק זכרו של שון כרמלי, זיכרונו לברכה. משחק מאוד מאוד מעניין, מאוד מאוד מסקרן מבחינת, אני חושב שראוי. ומכובד, ובהמשך אנחנו נהיה כאן עם דורון דואני ונתעדכן. אבל אנחנו נפתח עם מכבי חיפה, נתעדכן גם בבית"ר ירושלים כאן בהמשך. ואיציק יצחקי, וואלה ספורט, אהלן, ערב טוב. היי, ערב טוב. אמרו לי שאתה יודע מי יהיה הזר הבא של מכבי חיפה, הזר החדש, מי שציפור קטנה לחשה לי. אתה יכול לגלות לנו? אני לא יודע מי יהיה הזר הבא של מכבי חיפה. אני יכול להגיד לך שמכבי חיפה... שירו אותך, שחר, שירו אותך, כי... אמרתי, אם יש מישהו שיודע, זה איציק יצחקי, אבל אם הוא לא יודע, אז כנראה שהוא לא יודע. הוא יודע, יודע. לא, לא, לא. אם הוא היה יודע, הוא היה מפרסם. אני אגיד ככה. כן. יש מכבי חיפה תחתים מגן ימני זר, זה בוודאות מהיממה האחרונה, אני יכול לומר לכם שיש אפילו התקדמות עם מגן זר. אני לא יודע אם זה המגן שמכבי חיפה תביא, אבל אני יכול להגיד לכם שאחד המועמדים להגיע למכבי חיפה בעונה הבאה, הוא שחקנה של שטוטגרט, המגן הימני פלוריאן קליין. איך? פלוריאן? קליין. קליין, אוקיי. אבל זה משהו סגור, נעול, כלומר הוחלפו טיוטות הסכמים וכו', או שזה מסע ומתן? מה שאומרים לי במכבי חיפה, לא הוחלפו טיוטות הסכם. אוקיי, זה מועמד. אני יודע שיש מגעים מתקדמים ממספר שחקנים, אני לא יודע אם... אז הוא אחד המועמדים, בקיצור. אני יכול לומר ש... הוא שחקן שלך? לא, כי אתה מסכים איתו, ואתה זה, זה נראה כאילו אתה יודע. לא, אני אומר, אם איציק היה יודע שזה השחקן שמגיע למכבי חיפה, אז היינו רואים פרסום ראשון. שטוטגרט זה ליגה ראשונה. קודם כל, אין פרסום ראשון, שחר. לא, אתה יודע למה אני מתכוון. אני אתקן אותך, אבל אני אומר עוד פעם. רגע, אז אני אכתוב פה עכשיו בספורט ברשת פרסום ראשון. אתה אוהב את זה, הנה, אז בשבילך יש, כן, יש. פלוריאן קליין, שחקנה של שטוטגרט הגרמנית, מגן ימני, נכון? מה, עוד פעם? תחזור לשאלה. פלוריאן קליין, לא, אני מעלה עכשיו פרסום ראשון. פלוריאן קליין משטוטגרט, אני אומר שוב, הוא אחד המועמדים להגיע למכבי חיפה. מכבי חיפה מנהלת מגעים ממה שאומרים לי הבוקר במועדון. עם שני שחקנים, שני מגנים יומניים, אני יודע שקליין נמצא ברשימות, אני לא יכול עדיין להגיד לך אם הוא יחתום באופן סופי, את זה סרבו לאשר לי, אבל אני אומר, המטרה היא באמת להחתים מגן ימני בכיר לעונה הבאה, כדי שקגל מאחר יוכל לזוז למרכז המגרש ולתפקד יחד עם היולפסון, ויחד עם דקל קיינן שאמור לחתום בקרוב על חוזה כנראה לשנה אחת, ואולי זו גם תהיה השנה האחרונה שלו במועדון. מה עם דו סנטוס? תראה... אתה מסקר גם את מכבי פתח תקווה, נכון? כן, כן, כן. תראה, דו סנטוס יש איתו בעיה, יש איתו בעיה בפתח תקווה. אני יכול להגיד לכם, הציעו לו 180 אלף דולר לעונה, שזה סכום C מבחינת המועדון, הוא לא משלם סכומים כאלה. אבל דו סנטוס קיבל בימים האחרונים הצעות מחול. זה אומר שהוא קיבל הצעות גם מאוסטריה, וגם מקפריסין, ונדמה לי שגם מהליגה השנייה בגרמניה. ולכן, מה שקורה בהקשר של דו סנטוס, זה שאשתו גם רוצה לעזוב את הארץ, ולכן לא ברור האם הוא מוכן להישאר בארץ. במידה והוא יהיה מוכן להישאר בארץ, הוא בהחלט יילקח בחשבון. אם אתם זוכרים, אני פרסמתי בחודש ינואר, שדו סנטוס נמצא חזק על הכוונת של מכבי חיפה. השחקן הזה, אני יכול לומר לכם, היה אמור לחתום כבר בינואר על חוזה במכבי חיפה, אבל במכבי פתח תקווה הבהירו שהם לא משחררים אותו, לא נותנים לו לעזוב, כי הם סברו שהוא יחתום בקרוב על חוזה לשלוש שנים בקבוצה. אבל אחרי שנגמר ינואר, דו סנטוס אמר להם, חברים, אני כרגע לא חותם על חוזה חדש בקבוצה. תרגיל יפה. אני מעוניין ללכת למועדון יותר גדול ממכבי פתח תקווה, ומכבי פתח תקווה יצא קצת קרחת מכאן ומכאן, מפני שאם היא הייתה משחררת אותו בינואר למכבי חיפה, היא גם הייתה יוצאת עם איזשהו פיצוי. כמו ג'ורג'יניו בסכנין. אגב, כל הליגות שהזכרת, מכבי חיפה יכולה להתחרות עם הסחר. גם הליגה השנייה
השנייה בגרמניה, גם עם הליגה האוסטרית, אם אני מדבר לא עם זלדה. לא, זה ממש יום המעשים הטובים, אנחנו שומעים פה, אתה עושה מעשה טוב, אתה מספר לנו מי השחקן שיגיע, אולי... אתה יודע משהו, תשמע, שאליסון דו סנטוס הגיע למכבי פתח תקווה, וזו הבדיחה הגדולה. אני יכול לומר לכם שאחרי, בחודש הראשון, אמרו לי, תשמע, השחקן שהחתמנו, כסביה תומה, שחר מכיר אותו טוב, הוא גובר בכמה דרגות על אליסון דו סנטוס, דו סנטוס נראה רע. ומה קרה בסוף שנה? תומה עבר לבני יהודה, דו סנטוס נשאר, לא היו בטוחים לגביו, ופתאום הוא פרץ ליד קרלוס קויאר בצורה פשוט מדהימה, הוא התחיל... לגבי דו סנטוס אני יכול להגיד לך, ואתה גם תאשר את זה, שאבי לוזון וכל הגוורדיה של מכבי פתח תקווה רצו לשחרר אותו בעונה הראשונה בערך 20 פעם. נכון, רצו לשחרר אותו כי הוא באמת לא התאקלם פה, היה לו מאוד קשה, הוא הגיע למבחנים. אבל זו תכונה ידועה. אולי גם עם יולפסון הזו, אולי יש עוד איזשהו סיכוי שהוא יחליף אותו. לא, הוא הגיע עם דו סנטוס אחר, קשר, שהיה מועמד למכבי פתח תקווה, הם הגיעו לכאן יחד, שניהם נבחנו, בהתחלה ממש באמת לא התרשמו ממנו, זאת אומרת, אמרו שדו סנטוס יכול מאוד להיות שהוא יעזוב כבר בחודשים הראשונים למכבי פתח תקווה, ואז פתאום התחילה עלייה קטנה, חיכו לסוף השנה, ואז הוא עשה קפיצה מאוד מאוד משמעותית השנה ליד קרלוס קויאר, ובאמת, מכבי פתח תקווה הרוויחה בלה מצוין, שאני חושב שהוא אחד האורגנים שלה ואחד מאלה שמביאים אותה לאירופה, ואני יכול להבין למה מכבי חיפה כל כך לוחצת עד עכשיו כדי להביא אותו. אני לא יודע אם בסופו של דבר הוא יבוא יעדיף ללכת למועדון אירופאי אחר, אבל אני יודע שבהחלט הוא... גיא לוזון רוצה לשפר את המהירות וההגנה. אפשר אבל ניסן? אפשר בכלל לעשות את זה? אפשר להביא את דו סנטוס ולהשאיר את אוילפסון ויש לך את גרי? אולי... אין שבעה או שמונה זרים. אולי גיא לוזון רוצה לשחק עם שלושה בלמים. תשמע, היום בתי איתם גם ג'קי דן, סוכנו של אוילפסון, ונשאל אותו אם הוא בכלל יישאר פה. שחק עם שלושה בלמים, אז הוא צריך. עם השיטה היא 3-5-2. אבל יש לך זרים. בוא נברר מה קורה עם אולסון. שלושה בלמים זרים יהיו אם דו סנטוס מגיע. בסדר. אז מה, צריך לשחרר מישהו שכבר נמצא. נכון. למה שאני יודע, כל השחקנים שנמצאים במכבי חיפה, הזרים הם תחת הסכם. זה לא יוצא מגן. אני מעריך שזה יכשיל טיפה את העניין של דו סנטוס, מפני שאם יהיה מגן ימני זר ושני בלמים זרים, אי אפשר להביא גם בלם שלישי זר. זה ברור. הוא בן 31, לא חבל להביא שוב פנסיונרים? זה לא פנסיונר, לזר, בגיל הזה זה מצוין. אני שואל, זה כשהביאו צעירים, האם מכבי חיפה השתדרגה באופן משמעותי? האם פיטים עזמי שדרג אותה באופן משמעותי? האם שחקנים אחרים זרים שנחתו כאן? זה לא הגיל, זה התרגיל, אתה מבין? זה לא, באמת. ואגב, כותב לנו ברוך לברן, תסבירו לי למה צריך בלם זר נוסף. אם כבר ברור שקגלמאכר ואולפסון יישארו בתור בלמים, ובטח שיש את דקל קנן אז... כי גיא לוזון הולך לשחק עם שלושה בלמים, זו השיטה שלו, והוא צריך עוד בלם בסגל. זה הסיבה. אני לא חושב שהוא ישחק עם שלושה בלמים בעונה הבא שחר, אבל אני חושב... ניסן, ניסן, אני חושב שכן, ניסן. טקטיקה זה ניסן. אני חושב שכן. אוקיי, ניסן, אבל אני חושב שהמטרה באמת פה להחתים מגן ימני, זה בשביל לעשות רביעת הגנה חזקה, ואני יכול לומר לכם עוד משהו לגבי עניין עמדת המגן השמאלי. כשגיא לוזון שוחח עם הנהלת הקבוצה לגבי עניין המגן השמאלי לעונה הבאה, הוא אמר להם שיש שלושה שמות שבהם הוא מעוניין, כשחקנים. השם הראשון היה אופיר דוד זאדה, שכרגע, ממה שאני יודע, מכבי תל אביב מגישה לו הצעה קצת יותר או הרבה יותר. הוא משחק בבלגיה בכלל? לא. הוא לא משחק. הוא מקבל כסף. לא. אתה יודע, הם יוצאים לבלגיה. הסיבובים האלה, כן, זה נהדר. כן, כל הכבוד, כן, כל הכבוד. השם השני שהוא ביקש, וכרגע הוא פחות רלוונטי, אבל איך תדע מה יהיה בהמשך, זה טלב טוואטחה, אבל אני לא חושב שטלב בשלב הזה... ראיתם אותו, לא הבנתי. ראיתם איך הוא התבריין? גיא לוזון, כן. הוא התבריין, הוא עובד. גיא לוזון רוצה את טלב טוואטחה? רוצה, זה לא נראה לי שזה נראה לי. הוא אומר, אם תהיה סיטואציה, גם איציק אומר שאם, זה לא רלוונטי כרגע, אבל אם תהיה סיטואציה, אז הם ישמחו לקלוט אותו בחזרה. נכון, והשם השלישי שהיה ברשימה שלו, זה אבי ריקל, מפני שהוא יכול לשחק לפחות בשלוש עמדות שונות, והוא צריך עוד איזה שחקן מגוון. אבי ריקל יעזוב את מכבי תל אביב יחד עם עמרי בן ארוש כנראה בקיץ, זה הדיבור כרגע, ויכול להיות שמכבי חיפה תנסה להחתים אחד מהם, אבל אנחנו מדברים עדיין, מדובר פה בשלב מאוד מאוד מוקדם, אבל מה שמוצא חן בעיניי זה שמכבי חיפה מחפשת מגן ימני זר, ואני חושב שזה משהו ש... או לשדרג בכלל את עמדת המגנים, ואני חושב שזה משהו שהיא מאוד מאוד צריכה. שאתה משחק 3-5-2, או בכלל גם בכדורגל המודרני היום... רגע, בוא נצרף לשיחה את ג'קי דן, סוכן השחקנים. אהלן ג'קי, ערב טוב. ערב טוב, זה צהריים טובים, אני יודע. אצלנו יש אור, נכון, אבל חמש זה כבר אחר צהריים טובים. בחיפה חמש זה ערב. ערב, אנחנו הולכים לישון עוד מעט. ג'קי,
תגיד לי בבקשה, מביא לפה עוד בלם ועוד בלם, מה זה אומר על השחקן שלך, על אוילסון או יולסון, או אוי אוי אוי, איך שאנחנו קוראים לו פה עד עכשיו? קודם כל, אני לא יודע איפה אתם שומעים, מביאים בלמים וזה. הנה, עכשיו איציק יצחקי, וואלה ספורט איתנו. אני אמרתי מגן, אני אמרתי. לא, אמרתי מגן, ואמרת שיש שני בלמים עוד, ואתה יודע, אנחנו לא יודעים מה. מגן, מגן זה, יש סיכוי למגן, אבל בלמים, לא שמעתי כזה דבר, אבל בסדר, אתם יכולים להגיד מה אתם חושבים. מגן. לא, ג'קי, בקשר לעניין של הבלם, שאתם שואלים, אוי אוי אוי, הוא... אני אומר, בישראל ישר חותכים, או ממליכים או חותכים. אין לנו סבלנות פה, אין פה סבלנות, אין. גם אתה זוכר מה הם עשו לחלוץ של מכבי תל אביב, עם זה 3.5 מיליון, ושלוש חודשים כבר שלחו אותו לאן שאתה רוצה, ואחרי שלוש חודשים, הבן אדם אחר לגמרי. אז עניין של התאקלמות, הבן אדם לא עשה הכנה, הבן אדם גמר את העונה בסוף אוקטובר, והצטרף אחר כך בינואר, ו... רגע, אז השחקן שלך, יולפסון, יישאר פה שנה הבאה? יש לו חוזה לארבע וחצי שנים, הבנו. חצי שנה זה כבר הולכת להיגמר, ויש עוד ארבע שנים. אבל אל תדאג, הוא לא ייתקע למכבי חיפה. אם מכבי חיפה ירצו, אז הוא יהיה במקום אחר, אבל הוא בינתיים שחקן של מכבי חיפה, והוא יהיה במכבי חיפה. ואתם תדברו עליו אחרת גם. רגע, שנייה, אנחנו קבלים פה, יוני יאניס מעדכן אותנו פה. רואה, יש להם משימות מיוחדות שלנו, שפלוריאן קליין לא ערך אפילו הופעת ליגה אחת כל השנה בליגה השנייה בגרמניה, הוא לא יודע מה הסיבה. על מי? לא שומע? פלוריאן קליין, יצחקי. לאיציק, לאיציק. יצחקי. אני לא סוכן שלו. לא, לא, לא אמרתי אליך, אני מדבר, איציק יצחקי, הוא מעדכן אותנו, איציק אומר שיש שמות, והוא יודע מה שהוא אומר. מה שאיציק אומר, אני יודע שהוא יודע. מה? מה אתה אומר? אני לא שמעתי את השאלה, אבל... לא, לא, יצחקי, יצחקי, אני פונה אליך. קליין לא ערך אפילו הופעת ליגה אחת כל השנה בליגה השנייה בגרמניה. אז אני אומר של פלוריאן קליין. מי זה קליין? פלוריאן קליין. מועמד, מגן ימני. מועמד, מגן ימני מגרמניה. רק שנייה, רק שנייה. אני לא מכיר אותו קודם כל, ופעם ראשונה אני שומע את השם הזה, אבל אני שומע דברים אחרים, אבל כזה שם עוד לא שמעתי. אוקיי, אז אני רוצה לומר משהו, גדי, לפלוריאן קליין. יש השנה 13 הופעות בשטוטגרד, 9 מהם בהרכב הפותח. יוני, אתה יכול להתפטר, כי יצחקי אומר שזה, תמחר, אתה יכול לפטר את הדוקים. אבל אם הוא שואל לגבי תחילת העונה, אז מינואר הוא באמת לא שיחק. מינואר, השנה, יוני אומר, השנה הוא לא שיחק, העונה, זה כן, יוני, זה השנה. זאת אומרת, מינואר עד עכשיו אנחנו היום ב-28 במרס, אבל אדם לא שיחק. הוא שומר על הרגליים, זו חיפה. אני לא יכול לדבר על שחקן שהוא לא מכיר אותו ולא שאלי. לא, אני אומר ליצחקי, כי הוא דיווח לנו, אז הוא אומר שאולי הוא שומר על הרגליים לפי שהוא בא למכבי חיפה, כפי שאומר לנו פה ניסן קניאס. אז יהיה לכם הפתעות אחרות בכלל לגמרי. אופה. ישראלי או זר? יכול להיות זר, אבל עוד פעם, אנחנו רק בתחילתו של... איפה גרזני כמו שהיה... ג'קי, ינקלה מבין שבשביל לחזור לקדמת הבמה, מכבי חיפה חייבת להביא ישראלים איכותיים, שכרגע המצבה של השחקנים הישראלים היא בעייתית מאוד ביחס, אם אתה משווה את זה לבאר שבע, מכבי תל אביב משנה לשנה, הפער רק מתעצם. בוא עכשיו תסביר לי עכשיו, מה יש לבאר שבע ישראלים יותר טובים מהישראלים של מכבי חיפה? בוא אני אגיד לך. קודם כל בלמים, יש לך... ג'קי, תודה על השאלה, תודה מה ג'קי, אני אוהב את השאלה שלך, ג'קי, אהבתי דק, אני כמו אומר את זה פה, יש במכבי חיפה שחקנים ישראלים מצוינים, אני לא מצליח... עדיין של באר שבע... דיבורים שלכם מהנחיתות... של באר שבע איכותיים יותר, מה לעשות? מה? תגיד לי מי יותר... אם אתה מסתכל עד העונה, בוזגלו, מליקסון, שיר צדק, הם כולם שחקנים נבחרת, למכבי חיפה את מי יש היום? גילי ורמוט, גילי ורמוט שיכול לשחק 20 דקות חצי שעה, לא יותר מזה, אלירן עטר נכון הוא איכותי. אבל איך אתה יכול... עכשיו אם היה אלירן עטר, ותמרי, וגילי ורמוט, במקום אחר אתה אומר בואי נה... נכון. זה ישראלים הכי טובים בישראל. אם הם היו מצליחים. אם הם היו מצליחים, אז כן, אבל... אם הם מצליחים, זה עניין של קבוצה, לא של חיבור של שחקן אחד או זה או אחר. מכבי חיפה חייבת, לפחות עוד שניים שלושה ישראלים איכותיים. מכבי חיפה צריכה מספר 6 ו-10 טוב, ויש לה קבוצה טובה. ושני מגנים? מגנים, תמיד אם יש לך קבוצה טובה, המגנים משתלבים לבד. רגע, יש פה העברה כוכבית של יוני פה בהפקה, אני חוזר בי, באתר הראשון, בדקה כתוב באמת אפס הופעות, אבל עכשיו, כן, דבר, מה עכשיו? עכשיו יש לו... הוא בדק פעם שנייה והוא שיחק. הוא שיחק קצת. בסדר. 13 הופעות, בדיוק. כן, אז בסדר. כל אחד מעלה שם, זהו. 3 הופעות הוא כותב. אני כבר לא יודע, אני כבר מנסה להבין מה קורה, כן. 13? דברים אחרים, אבל אתם מעלים שמות. 13, כן.
עד שהוא כותב זה לוקח זמן. כן, 13 הופעות. טוב, אז בוא נראה. דרך אגב, כבר מדברים על זה, מה עם וצק? כאוהדי מכבי חיפה שואלים אותנו, שחר, זה שחקן שלך, עורך הדין שחר גרינברג פה באולפן? ממה שאני, קודם כל, בכדורגל אי אפשר לדעת, עד שזה לא נגמר, זה לא נגמר, ועד שתתחיל העונה אי אפשר לדעת מה יהיו ההחלטות. גם אתה לא מוטרד פה, ג'קי דן, ג'קי אף פעם לא מוטרד. אני לא מוטרד, לא. אני לא מוטרד לגבי וצק. אני תמיד בכלל לא מוטרד. בכדורגל אנחנו מדברים משהו עכשיו, ובעוד שעה יכול להיות משהו אחר. נכון, צודק. טוב. תראה, גדי, מה שאומרים לגבי וצק, באמת מצפים לאיזשהו שיפור ממנו, להגיע לאיזושהי יכולת צי, וצק עבר גם פציעות, אסור לשכוח. הנטייה כרגע היא באמת להשאיר אותו, אבל אתה יודע, כמו כל הזרים של מכבי חיפה, חוץ, למעט קגל מחר ויולפסון, שלטעמי כמעט בוודאות נשארים במכבי חיפה ממה שאני יודע, אני חושב שכל שאר הזרים יצטרכו באמת. אני חייב לציין איזה אנקדוטה קטנה, וזה כן, חשוב. כן. וצק. והבלם אוילפסון, ואזימי, וכל הזרים שהגיעו, שלא היו, לא ווליינט שהיה פה, או גרי שהגיע בהתחלה, כולם הגיעו ללא הכנה. כולם. וצק הגיע ללא הכנה, החבר'ה האחרים שהגיעו מסקנדינביה. יש לך פוסט דירקטור שהביא אותו. מה, הביא אותם? אני מציין עובדות. אבל אני גם מציין עובדה, הוא הביא אותם, הוא רצה אותם. מכבי חיפה ביצע שחרור מסיבי של שחקנים. שחקני בית. קרסן פירק את הקבוצה כדי להביא את ה... הוא פשוט פירק את המועדון באותה תקופה. ככה אני רואה את זה. אני חייב, א', מצד אחד אתה צודק, וגם האוהדים צודקים אומרים, לא, כי האוהדים אומרים, אין לנו זמן, אנחנו רוצים תוצאות עכשיו. מצד שני, רגע, חבר'ה, מצד שני, וג'קי גן אמר את זה, צריך לתת לחבר'ה הזדמנות. אני מבין שאין זמן ואין רצון לתת. כל הפלייאוף זה הזדמנות? מסכים איתך. הפלייאוף זה הזדמנות. הפלייאוף צריך להיות המראה של השחקנים האלו. זה אני מסכים איתך. אם אתה ממשיך איתם בעונה הבאה או לא. פלייאוף זה מבחן. מסכים. וזה מה שמכבי חיפה צריכה להשתמש במשחקים האלו. הכי חזקות, וזה... בדיוק. וג'קי עשה אבל חן בן שבת, ברור שג'קי, זה כמו סוכן של סן מנחם. לא, אז מה, אבל מה, לא הבנתי. כן, מה אתה אומר, סן, הוא ימשיך פה? אתה יודע שסן מנחם, כשג'קי הביא אותו לקבוצה, באמת אף אחד לא האמין בו. כולם אמרו שהוא, שבביב לפה איזה שחקן בינוני מהליגה הלאומית, שעשי שלא היה ברמת השרון. סן מנחם הוא אחת ההפתעות הנעימות במכבי חיפה היום. אם הביאו אותו, סימן שמישהו במכבי חיפה האמין. אז להגיד שלא כולם האמינו, זה לא מדויק. אני חושב שאבל הביאו אותו כמגן שמאלי מחליף בהתחלה, ונוצר מצב שהוא באמת הוכיח את עצמו, והוא הפך לאחד השחקנים היום הבכירים במכבי חיפה. זה מצחיק לומר, נכון שלאחרונה שי בן דוד תפס קצת המקום שלו בהרכב, אבל אני חושב שבאמת צאנו באחת ההפתעות הנעימות. והוא לא שיחק נגד ביתר, והוא חזר נגד באר שבע. הוא ישחק נגד ביתר ירושלים במוצאי שבת? זה כבר תלוי במאמן, מה זה? הוא חזר אתמול להתאמן אימון ראשון אחרי המקרה בבאר שבע ביום שני שעבר. אתה יודע, מישהו במועדון אמר לי... העיקר שהוא בריא, כל השאר לא מעניין, באמת שום דבר לא מעניין. נכון. גדי, מישהו אמר לי בציניות במועדון שאולי טוב שהוא איבד את ההכרה בטרנר אחרי מה שקרה, אבל זה ציני. די, עזוב, בוא לא ניפול פה, מה פתאום, רק בריאות, לא, ציני לגמרי, ציני לגמרי. אין, צריך להיזהר, אין. זה היה מפחיד, הסיטואציה הזאת שראינו את זה בטלוויזיה, פחד, ממש פחד. דאגנו, וזה ממש לא מעניין למי הוא... אני הייתי איתו שם עד 4 בבוקר בבית החולים, והייתי במשחק, ועזבתי את האצטדיון ישר איכשהו לקחו אותו לבית חולים. אבל בוא נתקדם, ג'קי, ביום... אתה רואה את מכבי חיפה מנצחת את ביתר ירושלים במוצאי שבת? משחק שאם היא לא מנצחת בו, זהו. אני אומר... שייכת לים. היא חייבת לנצח, אבל היא תנצח גם. כן, אז אני מקווה שמכבי חיפה, אתה יודע, תשכיל לשמור קצת על עצמה עכשיו, כדי שתשאר יהיה עניין, אחרת מה נעשה? זו תקופה די ארוכה. אני מאמין שגם יהיה סגל יותר ארוך השבוע, ויחזרו כמה שחקנים. אתר, דמרי, משמעותי. בטח, וגם וצק חוזר, וגם השני הזרים האחרים חוזרים. אז יהיה סגל. צריך רק להביא את הנקודות. אין אפס תירוצים, זהו. איציק יצחק, יספרנו לדרסיליה ג'וניור, שגם כן שחקן של ג'קי דן. כן, ג'י ג'י הקטן באמת חותם לשלוש שנים באמצעות ג'קי דן. תשמע, במכבי חיפה אומרים שהוא שחקן מבטיח, אני חושב שיהיה מאוד מאוד מעניין לראות האם הוא יתפתח להיות השחקן שמסוגל לשחזר את הקריירה של אבא למרות התפקידים השונים. ואני חושב שאתה יודע, צריך לראות באמת איך הוא יתפתח, יש הרבה צעירים מוכשרים במכבי חיפה, וזה יהיה באמת מאוד מעניין לראות. ג'קי הוא בלם, מה הבעיה קשר? מה הגובה שלו? הוא מטר תשעים. מטר תשעים. וואו. הוא רגל שמאל, שחקן היחידי
בנוער של מכבי חיפה שמשחק קבוע, יליד 99. הוא שחקן בנבחרות משחק כקשר, אחורי. רגע, בנוער לא משחקים יונתן ואופרי? לא, זה עכשיו הוא עליו. אופרי וג'י ג'י בשישה משחקים האחרונים. הבנתי. יונתן עלה לבוגרים, הבנתי. אוקיי, יש לו גם שער השנה נגד הפועל באר שבע. הגובה שלו בגיל שלו מאוד מבטיח לבלם במיוחד, אם זה משחק רגל שמאל גם. מניע טוב, שחקן טכני, יש לו ביטה טובה, שחקן רגוע עם הכדור. הוא הפך להיות לאט לאט ג'קי, צריך לציין כמובן, הפך להיות שחקן הרכב קבוע בשבועות האחרונים. כן, הוא שחקן יליד היחידי 99 שמשחק בהגנה. יש לו שלוש שנים נוער. יופי, שיהיה בהצלחה. אז קודם כל בהצלחה, ובוא נראה, אולי ישתלב בשנה הבאה בבוגרים של מכבי חיפה. הוא הגיע למכבי חיפה ממכבי תל אביב, שלפני גיל 15, שהוא היה קפטן שבא ממכבי תל אביב. טוב, ג'קי דן, אם כן עברנו את השחקנים שאתה מייצג, יולסון נשאר פה, דרסיליה הבאת אותו, סן מנחם, כרגע אני מבריך שהוא נשאר. מרכיב פרוצה שם, ג'קי. ג'קי מי? ובדרך יהיו עוד שחקנים. עוד? כן. בעזרת השם. בינינו בשאף אחד ישמע, מי? לא, זה יהיה שחקנים טובים יגיעו השנה, בעזרת השם. כל שנה מבטיחים לנו. אני מקווה שזה השנה שיתחילו עם כולם, דמרי ואולסון יעשה הכנה טובה עם כל הקבוצה, ועם לירן עטר וורמוט, ועוד שיהיה שחקנים טובים, אז בכלל יכולה להיות קבוצה טובה מאוד. ג'קי דן, סוכן... אני מקווה שיהיה... מה ג'קי? ואני מקווה שהשנה הזאת לא יגידו שנה והשנה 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 כבר השש שנים... לא, יש עוד שנה לסבול. ששבע שנים יעבוד עוד לא חלפו. שנו את הסטטיסטיקה, יהיה לא שבע שנים, אלא שש שנים. שש שנים, לא? כי אתה תביא למכבי חיפה את סבסטיאן אנדרסון, צריך מישהו שייתן גולים. זהו. בעזרת השם, אני מקווה שיהיה טוב. איציק יצחקי, וואלה ספורט, ג'קי דן, סוכן השחקנים, תודה רבה לשניכם וערב טוב. תודה. פרסומות ונחזור. שם מולפני רדיו חיפה, באתרנט ובאפליקציה של רדיו חיפה ודף הפייסבוק ספורט ברשת הפייסבוק לייב, באולפן עורך הדין שחר גרינברג, סוכנו של וצק, שכל הדין אומרים, מה עם וצק? אני מקווה פה, כל מה נודעות, הודעות, הודעות, הוא יישאר, אני מבין, נכון? אני מעריך שכן. קודם כל, תודה רבה על הדאגה של כולם. לא, חלקם פעמים שהוא... שהוא ילך, אה? לא, לא, אני חייב להגיד לך משהו שהוא מספר לי. יש לו הרי חשבון... וניסן קנס כמובן, לא אמרתי, ניסן. התותח. ויש לווצק חשבון בפייסבוק. והוא מקבל עשרות פניות מיועדים שבאמת דואגים, וגם הזמינו אותו לחג, ואתה יודע, זו אווירה ששחקנים זרים מגיעים לפעמים לישראל והם לא מכירים אותה. החום שעוטפים אותו, והאהדה והאהבה, זה באמת משהו ש... וצק של החודש הראשון היה באמת שחקן מבטיח, ראיתי משהו אחר, משהו אחר בשחקן הזה. אני מאוד מאוד מקווה שבאמת עם ההכנה לעונה הבאה ובלי פציעות ואולי יצליחו... אני חושב שהשחקן הזה כן הייתי משאיר אותו ונותן לו את הצ'אנס להתעקר מונה שנייה. אני חושב ש... רק כדי להגיד שאמרתי את זה גם מקודם, ואני חושב שזה קולע לדברים של ניסן. אני חושב, ואני חושב שאחת הטעויות שעשו במכבי חיפה זה למשוך את השחקנים האלה, שמגיע שחקן לא מוכן למקום חדש, והוא לא עשה הכנה עם הקבוצה, ולתת לו לשחק במשחקי גביע הטוטו 90 דקות,
ובאותו שבוע עוד משחק. אבל זה לא רק איתו, זה גם עם דמרי, זה כל אומר, מיני שחקנים. אז אני אומר, נכון, נכון, נכון. שבמכבי חיפה לא ידעו ל... רגע, בוא נתחיל גם מה שקורה בביתר ירושלים. ביתר ירושלים, משחק חשוב רק למכבי חיפה לדעתי במוצאי שבת, לא לביתר ירושלים. למה? כי ביתר יש לה ביום רביעי יש את החצי גמר, היא תשמור על השחקנים שלה. אם אני הייתי מאמן ביתר, זה שומר על הרגליים שלהם. לא בטוח. מה לא בטוח? לא בטוח. אז אני חושב שכל השחקנים בביתר ירושלים תחת זכוכית מגדלת. על מה זכוכית מגדלת? תגיד לי, משחק רועדה של ביתר ויורד לגליץ' ומקבל אדום ולא משחק בחצי גמר. סתם נותן לך דוגמה. לא מסכן. בסדר. מה, יעלו עם הנוער? לא עם הנוער. לא, אז מה? אבל תשמע, כמו שמכבי חיפה עלתה נגד מכבי תל אביב בשלושה ימים לפני הגמר. ישמרו על עצמם. אתה יודע, וקיבלה שם שש, אמנם אני לא מצפה שהם יקבלו שש, אבל אתה יודע, זה היה ברור שהם ישמרו על הרגליים לפני הגמר, ומכבי תל אביב תביס את מכבי חיפה. כל מי שטיפה מבין בכדורגל ידע את זה. אני גם חושב שזה מה שיקרה פה. הראש על השחקן באופן ספורטיבי, אני מקווה שזה לא יום רביעי. בוא נאמר ערב טוב לשי ארצי ישראל היום, אהלן שי. אהלן חברים, ערב טוב. ביתר יתאמצו פה במוצאי שבת, או שיורידו הילוך, כי יש להם את החצי גמר, וזה יותר חשוב. יתאמצו, כן, להגיד לך שההרכב הכי חזק יפתח, לא. אני בטוח שלא, ומימר צודק, ומימר צודק. תשמע, ביתר ירושלים, אני לא זוכר מתי לקחה תואר בפעם האחרונה. זה צריך איזה היסטוריון פה. השנה בעזרת השם. בתקופה של גיא דמק, נכון? זה היה הפעם האחרונה. השנה בעזרת השם. אז אני מאחל להם. מתי? 2009. 2009. זה הרבה הרבה זמן במושגים של קבוצה גדולה כמו ביתר ירושלים, שלא לקחה כל כך הרבה שנים תואר. אוקיי? התחלת לחזור בתשובה. לא, לא חוזר בתשובה. לא מועדון ענק. ביתר ירושלים, ביתר ירושלים, מועדון גדול בכדורגל הישראלי. ענק. אבל אתה, אני עדיין חוזר על מה שאני אומר, הוא לא שייך למועדונים שמסוגלים לקחת אליפויות ב-10-15 שנה קרובות אם תביב יישאר. ככה. כי עובדתית, אני אומר לך. לא מסכים איתך. טוב, גאון. גאון? גאון. לא, אבל מה שהוא אומר, הוא אומר, אוקיי, הוא גאון, אבל עד גבול מסוים. פעם ב-20 שנה... הוא צודק, אבל שיש לך מתחרים כמו מכבי תל אביב ובאר שבע, ומכבי חיפה, קשה? שפעם ב-20 שנה זה סטטיסטיקה קבועה בכדורגל הישראלי. בא מועדון מלמטה, פעם זה היה בני יהודה, בשנות ה-90, אחר כך זה קירת שמונה. פעם ב-20 שנה מועדון קטן, בתקציב, לא בגודל של המועדון, יכול לקחת אליפות ממועדון שהוא פי 4 או פי 5 מהגודל שלו בתקציב. זה מה שאני אמרתי. עכשיו, לבית ירושלים, הראייה למשחק יום רביעי... רגע, בוא נשמע את הראייה. איך הם נערכים בית למשחק, שי ארצי? טוב, תראו, קודם כל חזרו להתאמן, גם שחקני הנבחרת, איינבינדר, שכטר, קלטינס, בוריס קליימן, כל שחקנים שהיו במבחרת. איינבינדר בכלל צריך לתת פה הופעה טובה, כי הוא מועמד למכבי חיפה בעונה, והוא צריך להרשים. אני יכול להגיד לכם שאם דן איינבינדר לא יסגור בבית ירושלים, הנטייה תהיה להפועל באר שבע. זה אני יכול להגיד לכם, משיחות שאני עורך ו... באר שבע או ידיף את באר שבע? זה בסדר גמור. הוא ידיף את הפועל באר שבע מסיבה אחת, וזה לאו דווקא הכסף, ולסיבה הזאת קוראים ברק פחה. הוא שיחק אצלו בקריית שמונה, למי שזוכר, ויש קשר מאוד מאוד טוב בין איינבינדר לבין ברק פחה. אלא אם כן מכבי חיפה באמת תציע לו איזה סכומים שאתה יודע... אני לא חושב שהוא שווה סכומים שלו. אני מסכים. הוא שחקן מאוד... שחקן טוב. בינוני פלוס, לא יותר מזה. שחקן טוב, אבל לא למספרים הזויים. לא ל-400 ולא ל-500. אם תגיד לי אלמוג כהן, הייתי נותן מחיר גבוה. ביברס נתחו, כן, אבל לא דן איינבינדר. אני גם לא חושב שזה הסכומים שהוא יקבל, לא 400 ולא 500, ממש לא. אבל שוב, אתה יודע, אם בסופו של דבר הוא יצטרך להסתכל נטו על השיקול הכלכלי ומכבי חיפה כן תבוא ותפתח את הכיס ותיתן לו סכום שיהיה הרבה יותר משמעותי ממה שטביב או אלונה ברקת יציעו לו, אז יכול להיות שבסופו של דבר... לא, יכול להיות שבסופו של דבר, אתה יודע, שחקני כדורגל גם מסתכלים על העתיד שלהם, והוא בן 28, עוד מעט... אתה יודע, אני חושב שהוא שחקן צעיר, אני כמה שורים עדיין אייבינדר, אבל 28 כבר. זה גיל מצוין, זה גיל מצוין במיוחד לתפקיד הזה. ומה שמרגיז אותי, תראה מה נהיה מכבי חיפה, שפעם שחקנים היו מתחננים לבוא לשחק. היום מכבי חיפה, תראה איזה אבסורד, צריכה לתת יותר כסף מה שבאר שבע, כדי שהשחקן יבוא לשחק אצלה. זה אבסורד. כן, אבל זה לא בגלל שבאר שבע אלופה, שוב, אני אמרתי... לא, אומר בגלל הקשר המיוחד שלו עם ברק בחר. אני לא קונה את זה, אני לא מתלהב, לא כל כך מאמין בדברים האלה. בסדר, זה זכותו של השחקן לבחור משהו. אני מכבי חיפה, שחקן, ואני גם שמעתי גם את אייל ברקוביץ' אומר את זה, ואני אומר את זה, ואני מתחבר לזה. שחקן שלא רוצה לשחק אצלי ועושה טובה שהוא בא לשחק במכבי חיפה, אני לא מביא אותו, וביום שהם יבינו... לא מסכים. וביום... זה לא עניין של טוב, וביום שהם יבינו את זה... אבל זה עניין של מסע ומתן. לא. למה לא? אם אלונה נותנת 200, למה אני צריך לתת 250? למה יותר? כי לשחקנים לפעמים יש עדיפויות מסוימות. אז שילך. בסדר, בסדר גמור, נכון?
תראו, בכלל, בכלל, כל מה שקרה ב, ב, בשוק העברות השחקנים בכדורגל הישראלי בשנים האחרונות, עם השיגעון הזה שיש עם מכבי תל אביב ובאר שבע ומכבי חיפה שמוציאים פה סכומים וזה, זה בכלל משהו שהוא שווה דיון בפני עצמו. יש הרבה הרבה שחקנים שמשלמים עליהם מחירים שהם בכלל לא מוצדקים. מסכים. רגע, הנה קודם פה למשל, ניסו לוי כותב, בינתיים אפילו שובל גוזלן יבקיע יותר שערים בפחות משחקים מאלי רנטה, או קצותך. אני תמדוד את זה פר דקות, זה לא נכון. גדי, תודה כבר שאתה אוהד ביתר. כמה פעמים אני אגיד את זה, אני תמיד אמרתי שאני אוהד ביתר שם, אני לא הסתרתי את זה מעולם. אני מעולם לא הסתרתי את זה. כן? וכן בן לולו, כמו באר שבע קבוצה קטנה פעם ב-20 שנה. באר שבע לא קבוצה קטנה. באר שבע כבר לא קבוצה קטנה. באר שבע לא קבוצה קטנה, והתקציב שלה הוא לא קטן. אני התכוונתי, אתה יכול היום, יכול לבוא ליגח ויקנה את כפר סבא, וישים 80 מיליון שקלים, והוא גם ירוץ לאליפות, אין בעיה. זה, אין מועדון קטן. מה שאמרת קודם לגבי הנושא של מאבק האליפות, אתה צודק, כי גם בביתר ירושלים... רגע, רגע, אני אשחרר פה את שחר, רגע, סליחה, רגע, שי, אני אשחרר פה את שחר, אתה מלא את אלי תביב בקו השני? אני אנסה. שחר, הנה, עורך הדין שחר גרינברג, הולך להביא את אלי תביב, אנחנו נחכה פה, ונשמע את ההודעה לאן הולך דיין אייבינדר, בסדר. אני איתך, שי, סליחה. אז אני אומר שגם בביתר ירושלים מבינים שבתקציבים שיש היום, ויש לביתר היום תקציב שנושקת ל-40 מיליון שקלים, שזה לא סכומים קטנים, אבל עדיין כשמכבי תל אביב, מכבי חיפה ובאר שבע בסכומים שלהם ובהשתוללויות האלה שיש, הם מבינים שהמטרה שלהם צריכה להיות כל עונה לכוון למקומות 2-3, להגיע לאירופה, ואם לא יש את הגביע, ואתה יודע, כמו שאמרתם, כרגע אנחנו יכולים לראות את זה גם בהרבה ליגות בעולם, שיש פשוט 2-3 קבוצות עם המשאבים, עם הכספים הגדולים, וזה מאוד... הבעיה הגדולה ביותר של ביתר ירושלים, שקשה לה לשמור על הכוכבים שלה. נכון. כל שנה למה, וזה אני אסביר לך למה. אבל הוא יודע להביא שחקנים טובים, אלי תביב, הוא יודע להביא... אני אסביר לך למה, כי אלי תביב, אלי תביב בניגוד לאלונה וליאנקלה ולגולדר, לא נותן חוזים ארוכי טווח. ואז, שקופץ לו איזשהו אקזיט, בעונה אחרי זה קשה לו להשאיר אותו, ראה ערך ניקיטה רוקביצה, לא שזה אקזיט כזה גדול בסופו של דבר, אבל ניקיטה הוא קיבל 400,000 פיצוי, וחסך את המשכורת שלו. נכון. והיום מסתבר שהוא גאון כדורגל. תראה עם עומר אצילי לדוגמה. המאזינים גם עוקצים אותך פה, אתה יודע מה הם צודקים. כותב לנו רונן, רגע, איפה זה? רגע, אומר שניסן חפר פה כבר חודש להביא את דיין אייבינדר. אוקיי. חודש חפר. אני חופר, אבל לא בכל סכום. אתה אומר בינוני פלוס. אני אומר... אתה אמרת את זה, אבל זה נכון. ב-200, תקשיב, אני רוצה אותו, ועדיין אני חושב שהוא שחקן ראוי למכבי חיפה, ולא בסכומים, ולא בקטע של שיטת המכרז, זה נותן 200, אני 250, זה 3... לא, עד סכום מסוים הוא שווה. יש כמה שחקנים ישראלים שלדעתי הם שווים באמת כמעט כל סכום. זה כמו מאור בוזגלו, כמו עומר אצילי, כמו אם היית יכול להביא שחקן כמו... עומר אצילי, אנחנו מבינים שהוא מכה בתל אביב. בסדר, אני אומר, שחקן כמו ליאור רפאלוב, או תומר חמד, או בירם קיאל, שחקנים כאלו שבאמת אתה יודע מה אתה תקבל, או ניר ביטון, אם זה... למה שתומר חמד רוצה לחזור? סתם אני נותן לך דוגמה, אלו שחקנים ששווים באמת מספרים גבוהים מאוד לעונה, כי אתה יודע מה אתה תקבל מהם. אבל שחר הרי כותב, לא תמיד מספרים, מדברים. אתר לא חלוץ 9, הוא כנף שמאל. גם וגם. אתה מבין? אז ויסמין בל כותבת, מה עם פלט? יש מצב שהוא חוזר? לא יודע. תגיד לי, שי, מכבי תל אביב באמת סגרו כבר עם סגירה עקרונית עם אצילי? חד משמעית לא. אני יכול להגיד לכם שמכבי תל אביב מאוד, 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 מאוד רוצה תומר אצילי. אני יכול להגיד לכם שלמכבי תל אביב תינתן עדיפות ראשונה מבין שאר הקבוצות שרוצות אותו, אם זה באר שבע או מכבי חיפה. גם בגלל הקשרים הטובים של רונן כתב, הסוכן של ג'ורדי קרויף, וגם לאור הסיבה שבקיץ האחרון, לפני שהוא יצא לגרנדה, הוא היה ממש על סף סגירה במכבי תל אביב, והילד רצה להגשים את החלום של אירופה. לשחק בחול. רצה לשחק בחול. אני יכול להגיד לכם, אפילו הייתה שיחה שג'ורדי דיבר ואמר ורמז לו שתקשיב, מכבי תל אביב, שנה שנתיים אתה תוכל לצאת, יהיה לך, תצבור את הניסיון. רונן התראיין אצלנו פה ואני אמרתי לו את זה, אבל... גילעד, סליחה. גילעד, כן. אמרתי לו שזו טעות. רצה באותה תקופה לצאת לחול בכל מקרה, ולמרות כל הניסיונות, והיה הבנות אפילו עם מכבי תל אביב,
אז אני יכול להגיד לכם שהסיכוי שעומר אצילי יהיה במכבי תל אביב גבוה מאוד. להגיד לכם עכשיו שזה סגור? לא, יש עדיין את... אתה יודע, אוהדים פה בחיפה, הם זוכרים פה... הם זוכרים... שאוהדי מכבי חיפה לא הבנו על עומר אצילי. אם אני מכבי חיפה ואני צריך לבחור בין בוזגלו לאצילי, אני לוקח את בוזגלו. לוקח את בוזגלו. נגיד לכם, אני חושב שעומר אצילי שהיה בביתר ירושלים נתן עונה חלומית, באמת, ברמות הכי גבוהות שיש. אבל זה לא רק הוא, אלא המכלול שחקנים שהיה סביבו גם עזר. והשיטת משחק שהייתים על... הייתה בול, תפורה עליו. הייתה תפורה עליו. מכבי תל אביב עם הגנות צפופות שישחקו מולו, זה לא בדיוק אותו דבר כמו ביתר. וגם אל תשכחו, חבר'ה, זה שחקן שהולך, כמו שאר השחקנים הישראלים שיוצאים לחול, וכמעט ולא מקבל דקות. יפה, ולך תדע איך הוא חוזר לפה. הנה, זה מה שכותב לי, למשל, כותב לנו אסף אודן, כותב איזו הרגשה דז'וו, בדיוק לפני שנה ככה דיברו כולם על קהת ורוקביצה. מה עומר אצילי עשה? כמו קהת, נתן עונה אחת טובה, וחתם אצל סוכן קוסם. אז בוא אני אסביר לך משהו, לגבי מכבי תל אביב. זה מה שאמרנו מקודם. סוכן עשה עבודה טובה. מכבי תל אביב יכולה להרשות לעצמה להסתכן באימור כמו עומר אצילי. אין להם בעיה. אין להם בעיה. קודם כל אין להם בעיה כלכלית, ויש להם סוללה של שחקנים. הכי הרבה כמו בן בסט, הוא יעלה למעלה ליציאה, יקבל כרטיס ביציאה כבוד. ולא מפריע להם, לא, הם לא רואים את זה. עם חומוס בהפסקה וזה, והם לא רואים את זה. מכבי חיפה לא יכולה להרשות לעצמה להמר. היא חייבת בסכומים האלו ללכת על בטוח כנפילה. מה מכבי חיפה רצו? התרגלנו כבר לנפילות. רואי כעת רצו שהוא יסחוב את מכבי חיפה קדימה. אתה צריך להביא שחקן בערכים של עומר אצילי יעלה, שאתה יודע בוודאות שהוא יסחוב את מכבי חיפה קדימה, ולדעתי היום, בשוק הישראלי המצומצם, זה רק מאור בוזגלו. אין אף אחד אחר. טוב, את פינתנו השבועית עם יעקב בוזגלו נעשה מחר, אני מניח, כדי לראות מה קורה. הוא מגיע איפה עומד המסע ומתן, כי אם בכלל קיים מסע ומתן, אבל אני חושב ש... שזה השחקן היחיד מכל הישראלים הריאליים שאפשר להביא אותם. לא, לא פנטזיה, לא ליאור רפאלו, וחמד, אנשים יגידו נכון. טל אבוטבול כותב משהו רקוב במועדון, שחקנים חדשים באים ונטמעים לתוך זה, שחקנים לא שווים את הכסף שלהם. זאת אומרת, כל הכדורגל... משהו קורה פה, הם מגיעים לפה ולא הולך להם. בביתר למשל, ביתר ירושלים, זה הקבוצה שמחיה, חד משמעי. זה עניין של מומנט. אני שנים זוכר במכבי תל אביב, אומרים, זה בית גברות לחלוצים. כל חלוץ שהיה בא לשם היה נגבר. במכבי תל אביב הייתה... כל פעם זה עניין של מומנט, זה מתהפך. המומנט מתהפך. במכבי חיפה היו תקופות ששחקנים בינוניים, בגלל הקבוצה הגדולה, היו נחשבים תותחים. כמו למשל שלומי ארבטמן, שהוא היה במכבי חיפה, הוא נתן נצי של 28 שערים, ואחר כך ראינו שזה לא השחקן הכי גדול בכדורגל הישראלי. זה תלוי מאוד איפה אתה משחק ומתי אתה משחק. אני חושב שהזמן הזה של מכבי חיפה להיות למטה, הוא צריך להסתיים. די, זה כבר יותר מדי שנים. אבל שי עצה מרגיע פה את אוהדי מכבי חיפה, ביתר לא יבואו כנראה בהרכב החזק, כפי שאנחנו אומרים למעשה כל השבוע. כן, אני חושב שיהיו כמה שחקנים שיקבלו מנוחה, אולי קצת שכטר, אולי שחקנים אחרים, וזה מורחק. אין לי ספק בזה. זה לא יהיה הרכב הכי חזק. וזה לגיטימי מבחינת ביתר ירושלים. למרות ששוב, ביתר צריכה את המשחק. אתה נעלם לנו? אתה נעלם לנו רגע שי? תתקרב רק הדיבורית? שומעים אותי? עכשיו כן. אני אומר, למרות שביתר עדיין צריכה את המשחק הזה, היא רק בהפרש של 5 נקודות ממכבי פתח תקווה מהמקום השלישי, עדיין משחק הגביע... הרבה יותר חשוב. בליגה אפשר לתקן, בגביע זה נוקאוט, זה ההבדל. נכון מאוד. יש להם שני משחקים רצופים בסמי עופר לביתר. יחד קרוב, קלאב. שי ארצי, ישראל היום. תודה רבה לך וערב טוב. ערב טוב. ביי, ערב טוב. חסות ונחזור. תוכנית בחסות רכב גליל. מחירה, קנייה וטריידין של רכבים יד שנייה פרטיים ומסחריים. כולל אפשרות מימון עד 84 תשלומים. רכב גליל, ברקת 7 חיפה. פרטים נוספים באתר גליל קאר ובפייסבוק. כן, אנחנו עוזרים לכם בספורט ברשת, אנחנו משודרת לכם בפייסבוק לייב, בדף הפייסבוק ספורט ברשת, וכמובן באתר האינטרנט ובאפליקציה של רדיו חיפה, באולפן ניסן קניאס ועורך הדין שחר גרינברג, סוכן השחקנים. ושחר, אנחנו כבר דנים כבר על העונה הבאה, תשים לב מתי כבר אנחנו דברים על העונה הבאה, זה כל שנה אנחנו כבר מתחילים מאמצע העונה לדבר על העונה הבאה. קודם... מי מנהל תנים האלה היום? היום קארסן, עכשיו אתה עוד יושב איתו על השחקנים או שזה כבר נגמר? האמת שדיברתי איתו לאחרונה לפני שהוא טס לחול. מתי זה היה פעם אחרונה? לפני שבועיים אני מעריך, משהו כזה, שבועיים, שלושה שבועות. הוא היה מעורב בעניינים מכבי חיפה? ממה שאני מבין, כן. הוא ישב על זרים, בדק, עשה כל מיני מהלכים. הוא מתואם עם גיא לוזון? אני רוצה להאמין שכן. מה, אמר לך שמתי הוא... לא, אמר לי מה הם מחפשים, פחות או יותר את זה אנחנו יודעים. הוא דיבר איתך בשחקנים, אתה יכול להשיג לנו שחקנים למכבי חיפה, לעונה הבאה? הוא אמר, באילו עמדות מכבי חיפה רוצה להתחזק. באילו עמדות? אנחנו יודעים, קשר אחורי ומגן ימין, זה לא כזה קשה. זה לא מספיק. אני מעריך שאולי, אבל בואו, צריכים להבין גם
שמונה, תשעה שחקנים מכבי חיפה צריכה, אם לא, אין שום סיכוי שהיא תרוץ לאליפות. אי אפשר, אני לא חושב שמכבי חיפה בנויה להביא תשעה שחקנים חדשים ולרוץ לאליפות. רגע, נעשה רגע הפסקה קצרה, כי משהו שהוא הרבה יותר חשוב, אנושי, באמת. ואנחנו, שון קרמלי, זכרונו לברכה, נפל במבצע צוק איתן. אנחנו זוכרים את ההלוויה שהייתה כאן, אני זוכר שבלילה באנו, וחייל בודד, וליגה משלנו מארגנת משחק לזכרו, ואיתנו דורון דואני. אלן דורון, ערב טוב. ערב טוב, גדי, ערב טוב לכל הצוות. ספר לנו, אתם עכשיו בצדון, במגרשי אווירן, מארגנים משחק, ספר לנו. לא, מגרשי תיקון, מגרשי אתוס. מגרשי אתוס, סליחה, מגרשי אתוס, כן. כן, אנחנו פה, כרגע זה עדיין בחיתולים, עדיין מגיעים אנשים, להגיע אנשים. מי באמת, מי נגד מי? ספר לנו איזה שחקנים יתלו חלק. ותיקי מכבי חיפה. נגד כוכבי ליגה משלנו, שזה אומר תקופת 84 של האליפות, זי ארמלי, משה סלקטר, ברוך ממן פה, מי עוד אני רואה? את אלון חרזי אני רואה, מי עוד פה? אלון חרזי זה 12 שנים קדימה. יש פה המון שמות מוכרים, מי עוד? שרון סופין ממכבי פתח תקווה. מכבי פתח תקווה, כן. גולן מלול. שוער, ענק. יפה, גולן מלול פה. גולן דרי, אני רואה. גם, השחקן מכבי חיפה בית ירושלים. אבס סואן. גם מכבי פתח תקווה היה. מכבי פתח תקווה. אבס סואן משחק נשחק גם מכבי חיפה. אבס סואן פה, מי עוד פה? משה סלקטר אמרתי. איזה יופי. כל הכבוד לכם, באמת, על הארגון הזה, זה דבר מדהים. כן, כן. המשחק התחיל בשעה 6? אני רואה גם את אבא של אבירן, זכרון לברכה, את משה רן, הוא מתאמן בשער. כן, כן, אמן. ממש ממש מרגש. וקהל מגיע? מתי הם אמור להתחיל המשחק בשעה 6? אמור להתחיל ב-6, נראה לי שזה קצת ידחה. איך עלה את לכם הרעיון לבוא ולקיים את המשחק לזכרו של שון קרמלי, זכרונו לברכה? זה התחיל מאבי צרפתי, שהוא מנהל את המכבי חיפה עולמות בפייסבוק. הוא התחיל עם זה, ויחד עם איתנו, יוזמה מבורכת. כן, כן, עם קובי, הסייג, וצריך לציין גם את אריה ברבילאי ויודד בלו, שהם... מהוותיקים של מכבי חיפה. כן, המון עשו, בשביל האירוע הזה. הולך להיות מרגש. אנחנו רואים את הפעילות באמת של עודד בלו, כיושב ראש עמותת הוותיקים של מכבי חיפה, ואריה ברבילאי. אנחנו קובעים לכם גם בפייסבוק על הפעילות, למשל עם הצלם ג'ו, שבאים ו... ג'ו, הנה, דרך אגב ג'ו גם פה. גם ג'ו פה, תמסור לו פה מאיתנו חיזוק ושיהיה בריא, זה הכי חשוב. אני אמסור לו, הנה, הוא בדיוק לידי. כן? אני אמסור לו. אז תמסור לו. אז ממש אווירה, זה מרגש לשמוע את מה שקורה באמת. הכל ירוק פה, אגדי, חבשתם לו פה. אחרי השידור, אחרי השידור, אז מתי האירוע הנפלא הזה, המכובד הזה? מתחיל, אמור להתחיל ב-6, אבל לא, אני מאמין שהתחיל בסביבות 6:15, 6:20, עד 8:30. אז קודם כל תבורכו. קודם כל, שמי ששומע ומאזין לשידור, שיגיעו, שיגיעו. זה חשוב למשפחה שיגיע קהל. חשוב מאוד למשפחה. באמת. יוזמה שלכם, של הקבוצה שלכם. מבורכת. ליגה משלנו. תודה רבה. באמת, תבורכו על הפעילות המכובדת, על המחווה היפה הזאת. ותהנו מכל השחקנים המכובדים האלה ששמה. מדברים על אוהדים, מדברים על אווירה בכדורגל הישראלי, מדברים על פעמים, שמענו אתמול כאן על האלימות, ושמכבי חיפה ומכבי פרסמו הודעה משותפת. הנה, הנה, זה ספורט, זה מעבר לספורט. בדיוק, בדיוק. לגמרי. לא היה לי רעיון, כמעט שכל מה אני אומר, תבורכו, כל הכבוד וישר כוח. השתמשתי בכל הביטויים האלה עד עכשיו מספר פעמים. כל הכבוד. תודה. תודה רבה לך, דורון דואני, ליגה משלנו. אנחנו נצא למקבץ פרסומות, ומיד לאחריו נתקן גם מה קורה לא רק במכבי חיפה, אלא גם נעסוק עוד יותר, גם נעסוק במשחק שמכבי חיפה נגד ביתר ירושלים בהיבטים נוספים, וגם נתקן מה שקורה בשכונה שלנו. הלא היא... שכונת חיים. We'll be right back.
הסיני יעיל מאוד בטיפול בכאבים כרוניים. שודרת לכם באמצעות הפייסבוק לייב, בדף הפייסבוק ספורט ברשת, וכמובן באתר האינטרנט ובאפליקציה של רדיו חיפה, באולפן סוכן השחקנים, עורך הדין שחר גרינברג וניסן קניה שלנו. אנחנו נאמר עכשיו ערב טוב לאביעד פורילס. אהלן אביעד. אהלן חברים. איך מתקדם הספר? הספר הנפלא שלך? מתקדם מעולה, כיף. מי הגיע להצטלם השבוע? אני אגיד לך את המובנים. 100 הכדורגלנים הגדולים ביותר בכדורגל הישראלי. אז אני יכול להגיד לך שהדור מקסיקו 70 יגיע מחר, ואבי נימני, ורבים וטובים אחרים. ספר לנו מאחורי הקלעים, בטוח אביעד, מדברים על העברות בשוק השחקנים. מה, אגב נימני? כולם, השקעת את נימני, בכלל, מדברים, אני מניח, דברים ממש קורה בכדורגל שלנו כיום, מי השחקנים יגיעו לאן ולהצטרף לשם? כן, מדברים הרבה, אבל תשמע, אנחנו, אתה יודע, כל הזמן נמצאים, עושים הרבה מאוד רעש, אבל כל פעם אנחנו מקבלים את הסתירות האלה וחוזרים לקרקע אחרי כל משחק של נבחרת, ואחרי כל הדברים הקטנים האלה והמביכים, שאחר כך מביאים גם להחלטות של המאמן להדיח שחקנים מהסגל ולהניש אותה. אגב, אתה החלטה, אם אנחנו חוזרים את זה לרגע קאט, אתה החלטה ראויה של אלישה. לגבי... שף שלא הייתה, לא היה לו מנוס מכאן. לא היה מנוס, אבל לגבי אלישה ותומר חמד, מוטב לו לאלישה שיזכור שגם במכבי חיפה הוא פספס את תומר חמד. הסיבה שמכבי חיפה לא הצליחה להחתים את תומר חמד לעונה נוספת, זה בגלל שעד ינואר הוא ייבש אותו על הספסל, ורק בינואר הוא התחיל להרכיב אותו, ואז השחקן התחיל להפקיע. וכבר היה לו חיזורים מחול, והוא לא חתם בישראל, ולפני זה, עונה לפני זה, הוא שלח אותו להשאלות באחי נצרת ובבני יהודה, הוא פספס אותו גם שם, זה לא סתם שתומר מלא עליו, וגם עכשיו, אני חושב ששחקן פר דקות ושערים, תומר חמד היה צריך להיות בנקר בהרכב, היחיד שיכול להתמודד עם פיזיות של קבוצה אירופאית, ורן זהבי, עם כל הכבוד, זה לא מכבי תל אביב, הוא יכול לשחק בתפקיד אחר, הוא לא צריך לקבוע איפה הוא ישחק, הוא יכול לשחק בתפקיד אחר גם מתחת לחלוץ, וזה חבל. שאני חושב שתומר חמד היה חייב להיות בהרכב לפי התוצאה, לפי הרזומה שלו מלפני זה, גם בקמפיין הזה. אני בסדר, אני מתחבר למה שאתה אומר, אבל אתה יודע, גם מאמן הנבחרת יודע את הרזומה של תומר חמד, הוא יודע את המספרים שלו, את הסטטיסטיקות שלו, וכמו שאתה אומר, אתה יודע, יש לפעמים מאמנים שהולכים עם שחקנים מסוימים, ולמרות שאלישה, לדעתי הוא קצת פחות פוליטיקאי, לטעמי, קצת פחות פוליטיקאי ממאמנים קודמים, נכון, זה לפעמים נראה זה, אבל אני אומר, זה הכל מה שנקרא חוכמת הבדיעבד, כי אני אומר עוד פעם, הפערים כמו שעשו, בוא נגיד, את המוות למרציאנו עכשיו אחרי המשחק, הפערים בין השחקנים שלנו שמשחקים או לא משחקים, הם לא כאלה תאומים, אני לא חושב שגם אם תומר חמד היה משחק, התוצאה הייתה 5-3 לספרד, או אולי אפילו 3-2 לישראל. ברור. אז אני אומר עוד פעם, זה הכל ברמה... צריך לקחת הכל ברבון מוגבל, השחקנים שלנו הם שחקנים נחמדים, יכול להיות שתומר חמד הוא באמת קצת יותר מניב שערים וקצת יותר זה, אבל בשורה התחתונה אני לא מאמין שהתוצאה הייתה באמת כל כך חריגה או משתנית אם תומר חמד היה משחק את כל המשחק. אבל בגדול, כשאני חוזר אותו למה שאתה אומר, גדי, נכון, יש כל הזמן איזושהי אווירה שכאילו מכבי חיפה מחפשת עכשיו שחקנים בגרמניה ומשחקנים באוסטריה, והיא מנסה למצוא את עצמה מחדש ומנסה להעיר את וצק ולשחרר את וליאנטה. היא כל הזמן תוך כדי תנועה. הרבה מאוד תסכול יש במכבי חיפה, כי משקיעים שם הרבה מאוד כסף ולא מצליחים, אתה יודע, מחודש לחודש, מעונה לעונה, למצוא איזושהי נוסחה
אלירן עטר יושב המון המון זמן בחוץ, ואתה לא יודע כמה, כמה הוא חשוב או לא חשוב, כמה הוא דומיננטי או לא דומיננטי. מכבי חיפה נמצאת בבעיות לא פשוטות, כי היא לא מצליחה, ולא משנה מה היא מנסה, לחזור עוד פעם להיות בעניינים. ואם קודם על מכבי חיפה שלא מצליחה לחזור לעניינים, יש לנו כמובן את בית"ר ירושלים במוצאי שבת, וזה המשחק מבחינת מכבי חיפה, שאני אומר את זה להיות או לחדול, אבל שמענו כאן את שי ארצי מישראל היום מדבר קודם, שבית"ר ירושלים הם יגיעו אולי לא בהרכב הכי חזק, יש להם את המשחק חצי גמר הגביע ארבעה ימים לאחר מכן מול מכבי תל אביב בסמי עופר. כן, נכון, תשמעו, לבית"ר ירושלים יש סדר עדיפויות ויש לה את המשחק הזה בגביע, היא רואה בו, אתה יודע, בהנחה שאם נגיד היא מנצחת את מכבי תל אביב, אז יכול להיות שהדרך פתוחה לשחייה בגביע, ואז הסיכוי שלה להגיע לאירופה הוא משמעותי. הפערים שם באמת מהמקום הרביעי הם באמת זניחים, אבל עוד פעם, מכבי חיפה... ההפרש כרגע הוא 5 נקודות ממכבי חיפה, אבל אם ביתר ירושלים תנצח יש 8, ואם היא תפסיד יש 2 נקודות, אתה יודע, זה משנה את כל התמונה. בגלל זה אני אומר, הפערים הם לא גדולים, אבל אני אומר אותה בכל פעם שמכבי חיפה צריכה לעשות את המשחק המכונן הזה כדי באמת להראות שהיא בעניינים, היא נכשלת. היא לא מצליחה לייצר רצף של משחקים פה ושם, היא מנצחת, אבל לא מצליחה לייצר יציבות. זה הדבר הכי גרוע מבחינת קבוצת כדורגל. וזו באמת, כמו שאתה אומר, הזדמנות מצוינת שלה גם להקטין את הפער וגם, עוד פעם, לייצר סוג של דינמיקה, כי מכבי חיפה לא מצליחה לייצר מומנטום. כל העונה, ואני בראייה לעונה הבאה, מהמבט של גיא לוזון, אני אומר לך, למכבי חיפה לא טוב להיות באירופה. יכול להגיד מה שאתם רוצים, מכבי חיפה לא יכולה, לא יכולה לבנות קבוצה ראויה לאמצע יוני. היא צריכה את החודשיים האלו עד אמצע אוגוסט בשביל לבנות באמת קבוצה שתתמודד בצמרת של הכדורגל הישראלי, ולבוא באמצע יוני ולהעמיד קבוצה שמכבי חיפה הולכת לרענן פה 7-8 שחקנים, זה בעיה. השאלה אם היא הולכת לרענן כאן 7-8 שחקנים, אבל הליגה האירופית, כן. בסך הכל קבוצות בצלמה של מכבי. של מכבי, נכון, באותה רמה, גם אני. כן, אבל אביעד, אתה אפילו... אבל אני חושב שהליגה האירופית, מי שעולה לליגה האירופית, מתחיל מאוד מוקדם. מתחילים באמצע יוני, נו מקלי, הוא היה באמצע יוני. באמצע יולי. יולי, סליחה. אבל נערכים קודם. נערכים, אתה צריך כבר חודש לפני זה להעמיד קבוצה. אז מכבי חיפה לדעתי כבר נערכת עכשיו לעונה הבאה. אני רואה שהם מנסים לבנות את הקבוצה. מכבי חיפה לא יכולה להרשות לעצמה בליגה כל כך חלשה לא להיות באירופה. לא יכולה להרשות לעצמה. זה, אתה יודע, זה חלק מהמיתוק שלה. במועדון כדורגל רציני, לוותר... כי עד אתה מקטין את המועדון, אתה מקטין אותו, ניסן. אני לא מקטין את המועדון. מכבי חיפה זה מועדון ענק. מועדון ענק, אבל מועדון שפשוט כל שנה חוזר על אותן טעויות, ולא לומד מהטעויות שלפני זה. מוטב לפעמים לשבת בצד, ולבנות משהו טוב, שאתה תהנה ממנו שנים קדימה. כי מה שהיה האינסטנט הזה שבנו לנומה קליו, ראינו איך זה תפך על הפנים. כן, אבל לפני זה גם היו שנים שמכבי חיפה לא השתתפה באירופה, וגם ראינו איך זה. זה לא שבשש שנים האחרונות מכבי חיפה קבלה. לא, עכשיו רק פעמיים לא הייתה באירופה. ומה יצא? גם לא יצא משהו. אני חושב שכרטיס לאירופה דווקא ייתן למכבי חיפה... איזה פוש מסוים. גם דחיפה מורלית, גם איזשהו יעד שהיא צריכה להתרכז בו. וגם סוג של מוכנות, אתה יודע, הם לא רוצים לפשל כמו נגד האסטונים, נגד לנומה קליו, אז הם, אתה יודע, יצטרכו לראות את עצמם בידיים יותר מוקדם, ואני חושב שהם השנה, אנחנו רק במרץ או בסוף מרץ, הם כבר מנסים לבשל את הקבוצה לעונה הבאה, יש להם מספיק זמן. אפשר לערך, כנראה משבת, אם יפסידו, אז אפשר משבת כבר לערך כבר... אפשר לנסות ולסכן. אני לא חושב שחיפה תפסיד בשבת. אני בטוח שמכבי חיפה תנצח בשבת. גם אני, גם אני, הראש של ביתר ירושלים כבר יום רביעי. בחצי הגמר, והכי חשוב זה הגביע. תיקו. אביעד פורילס, תודה רבה לך וערב טוב. והגביע של ביתר. הלוואי. פרסומות ומיד אחרי, אנחנו נהיה כאן, אם זו לא שכונה פר, זו לא שכונה של עוני, אבל יש... דרך אגב, אם הגביע של ביתר, אז המקום הרביעי לא טוב גם, כן, לא תגיע לאירופה. אז קחו את זה בחשבון. בשביל שמכבי חיפה תעפיל לאירופה מהמקום הרביעי, צריכה שמכבי חיפה תיקח את הגביע. אה? נחשוב על זה. יש לנו פרסומות. כדאי לכם לשמוע. מחקרים רפואיים מוכיחים כי הדיקור הסיני יעיל מאוד בטיפול בכאבים כרוניים. We'll be right back.
נעבור להתעדכן כאן בספורט ברשת, מה קורה בהפועל חיפה? שזו קבוצת פאר אמיתית. תודה. קבוצה גדולה. יפה. ולא שכונת פאר, ולא שכונת שלומי. אבל יש בילדים. כמוך וכמוני. מיקי שוורץ, ידיעות אחרי וויינט, אהלן, ערב טוב. ערב טוב, גדי, יש לך איזה שיר ליום הולדת? ליואב קצרם יש יום הולדת. באמת? מזל טוב. מזל טוב ליואב. יהיו פיטר היום. השחקנים... לרגל ליום הולדת, מי הולך הביתה? לא, לא, היום הולד. הולדי? כן. והשחקנים הכינו לו היום ברכות, מוקלטות, מושמעות. מה זה, כמו בכיתה? איך הוא אוהב את זה, איך הוא אוהב את זה. איך הוא אוהב את זה. אז זהו, אז נתחיל בזה, באמת שיהיה לו מזל טוב. עד 120. עד 120. אתה יודע מה, באמת שיהיה בריא. בריאות, בריאות, באמת, כן. שבזכותו הפועל חיפה היום נמצאת בליגת העל, ככה אני חושב. אני מסכים. חד משמעי. אני... באופן, אפשר לצחוק, אפשר, אתה יודע, לעשות, אבל אם לא יואב קץ, אני חושש למצב של הפועל חיפה. הם היו כמו רובי שפירא בליגות האלו, על הליגות האלו, על הליגות האלו. הפועל רובי שפירא, אולי עכשיו אותו לליגה לא. לא, אני אומר, אוקיי, אז הם היו בליגות האלו. והיה פה אבי קפן השבוע, שמעת מה אומר, הוא יכול להחזיק קבוצה גם בליגת האלו, כך הוא מאמין. בוא נראה. אני לא חושב. אז מיקי שוורץ, היום היה גם יום גיבוש, ניר קלינגר לוקח את השחקנים ליום גיבוש, הלכו לאכול במסעדה. זה תוכנית של האימונים של השבוע, יצאו קצת להתרענן, להירגע בפעילויות כלשהם, אחר כך איזה וידאו שקלינגר הכין, ובסוף ארוחת צהריים. מצב רוח הוא בסדר גמור בפועל חיפה. יודעים שחייבים להשיג את שלושת הנקודות ביום שבת. ואם באמת יצליחו לעמוד במשימה הזאת, אז הישארות בליגה תהיה כמעט בוודאות בטוחה. ולכאן הם מכוונים, וזה הכל, אף אחד לא מתגעגע. קלינגר אגב משוכנע שהוא יישאר בפועל חיפה בעונה הבאה. שוחחנו איתו ואמר שהוא בטוח שהוא נשאר. קלינגר? כן. קלינגר יישאר, אבל כמנהל מקצועי ישוב לסורו, מה שנקרא. בכל סנריו? זהו, השאלה... לא, לא. קודם כל יחפשו, קודם כל שיספיחו את האישהות בליגה, זאת המטרה הראשונה. אחר כך יואב קץ, האיש בהם הולדת ינחת בעוד כשלושה שבועות בישראל, ואז לפי המצב התחילו לתכן טעונה הבאה, זה אומר, אחת חוזים של כמה שחקנים, ניסיונות של ניהול ומסע ומתן בין קבוצה כזו או אחרת להעברת שחקנים מול צירוף שחקנים, הכל עוד מאוד בתוכנית מגירה. ושוב, תחת הכותרת שקודם כל יבטיחו את הישארות. מיקי, ואם קלינגר נשאר, מי קובע את המאמן הבא של הפועל חיפה? קלינגר או יואב קץ? יואב קץ, הוא בעל הבית. מה זה בעל הבית? אז איזה מנהל מקצועי הוא? למה בגולדהר קובע את המאמן במכבי תל אביב? לא, אני חושב שמה שיקרה זה שניר קלינגר יכול להביא מועמדים, וביחד עם יואב הם יקבלו את ההחלטה מהכי מתאים. אל תשכח שיש כאן עניינים, אל תשכח שיש כאן עניינים של שכר וכולי וכולי, שזה אני לא יודע אם קלינגר יכול לקחת החלטות לבד. לא, אתה נותן לו יואב את התקציב, אתה יכול להביא מאמן, סתם לך דוגמה, בשכר של 150,000 דולר לעונה. ככה, זה מנהל מקצועי, אחרת זה לא מנהל מקצועי, זה ממליץ מקצועי. אז מי קובע, אנחנו שאלנו ועלינו במקומך, מי נקבע? לא, אתם אומרים דברים נכונים, זה כמו בבית, זוג, המילה האחרונה הרי שייכת לאישה. לאישה, לבעלת הבית, יפה. אז קלינגר ימליץ. אני איפה שניהם פה מעניינים בראש, ניסן ושחר, כן. אני אמרתי, אתם חושבים, כן. אתה חושב. בכל מקרה, אלך הרוחות בערך למה שאמרתם, קלינגר בוודאי ימליץ על מאמנים שהוא רואה לנכון לעבוד איתם, חותם את האחרונה, אבל מי שחותם את הצ'קינג, כמו שהוא אוהב להגיד, זה יואב קאט, וההחלטה תהיה בסופו של דבר שלו. טוב, אז... בסך הכל, הכל רגוע, ומחכים לשמה. אכלו טוב היום, אכלו טוב, הכל היה בסדר. אכלו טוב, הזמינו אותם, הדגש על הזמינו אותם לארוחה, צילומים וחתימות, ואחר בסדר. הזמינו אותם. בוודאי, בוודאי. אבל באמת יש אווירה נחמדה בפועל חיפה, אין מה... אולי הפגרסת קצת טוב, אולי זה, אבל שוב, שלוש נקודות ביום שבת. יש לי הרגשה שניר יעשה שם איזה בהפכה קטנה. אני יכולה להגיד לך שכבר מסתמן השינוי הראשון זה שמקסים יפתח בהרכב. רואה, כבר משהו חיובי. דיבר אפשר. יפה, שחר קליבר, יפה, שחר קליבר. זאת היום אתה, אה? כן. גם ירולק ליואב וגם מקסים בהרכב. נגיגה של ממש. לגמרי. במצב רוח טוב. ויקי שפעת, גוד נחול בוויינט. תודה רבה על כל הנקודים האלה מהפועל חיפה, תודה וערב טוב. ערב טוב, בטח. זהו, אנחנו מסיימים, פתחנו את ההיסטוריה, מילאי, שמחה קצת. פתחן שלא מספיק. אני חושב אם אני לא טועה שהוא גם סגל נבחרת אוס. סגל בזלסבורג גם עונה חזקה.
ולפול בן שבע. מה שהיה קרוב לבדה, אני מקווה שמה שהיה הוא לא שיהיה, אבל אם יישארו פה, לא, אני מתעזב לפחות מהבחינה של ואת. אם מכבי חיפה חוזים שמכבי תבוא באר שבע וכל נעשות שינית קוסמטית של ציינת שלושה שחקנים ולרוץ למעלה, לא, לא, שכחו מזה, שבעה שמונה שחקנים. תודה רבה לך, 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 ת